זוהר, מה העניינים? בסדר, מה קורה, איזה ריבי? כיף שבאת. כן, וואלה, אני שמח, זה בשבילי סוג של סגירת מעגל. אנחנו מכירים בעצם, אנשים לא יודעים, רגע, אנחנו מכירים כבר, אתה כאילו קפצת לי מטיקטוק עכשיו. נכון, כי אנשים אולי מכירים אותך מטיקטוק עם ה50,000 עוקבים, אבל נכון. אנחנו מכירים, כי אנחנו מכירים, ממיש משפטי, שהיית נכון. העוקב שלי של מיש משפטי הוידאו בלוג נראה לי לפני, אפילו בין הראשונים. אני זוכרת גם שאמרתי לך שיום אחד אני מקבלת התראה שזוהר ישראל עוקב אחרייך. אמרתי, זוהר ישראל, שהוא היה כתב כשעבדתי בגיא פינס, אמרתי, זוהר נכון. ישראל מגיא פינס? רגע, זה זוהר ישראל אחר. אני זוכרת שאמרתי, רגע, איזה קטעים. אבל, היום הוא אגב עובד ב-12, קשת 12. אז אתה רואה, אבל כן, לא, בשבילי, היום אני מכירה כאילו אותך קודם. נכון, ואני רואה את מה שאתה עושה כל הזמן, וזה מגניב. זה גם קטע מטורף, כי אתה יודע, אם קודם פגשנו פה את מרטין נגיד, אז פתאום נכון, אתה רואה אנשים שאתה מכיר מהרשת שנים, נכון, לא פגשת אותם, יש אנשים שאתה יודע, הם כמו חברים שלי, נכון. שנים לא פגשתי אותם, ואם הם פתאום יצאו יצאו מהמסך. כן, אני אקלוט שאני, אשכרה זה אנשים שאתה מכיר אותם, נכון. ולא פגשת אותם מעולם, וזה רק מוכיח שהנוכחות ברשת, מה היא מייצרת, כאילו. מטורף, תקשיב, אני כאילו מכיר שאני מרגיש שאנחנו מכירים כאילו שנים, כי האמת שלמדתי ממך מלא, למדתי ממך המון, כי את כל הזמן שופכת ידע, שופכת ערך, מעלה סרטונים, נותנת טיפים. עכשיו, זה הסביבה שאני בוחר. בסוף, כשבן אדם גודל, הוא מבין שהוא בוחר את הסביבה שלו, כן, וכמה שהסביבה היא בעצם חשובה. ובעיניי, מה שנקרא, 5 אנשים שאתה בסביבה איתם, אז זה הממוצע שלך. נכון. אז האמת שזה מבחינתי היה כאילו, תביא לי ממנה עוד, תן לי ללמוד זה ממנה קטע. עוד, אבל וזה תראה, מה כיף שיפה לראות זה את זה. שהרבה אנשים עוקבים אחרי הרבה אנשים. נכון, והבן אדם, מי שעוקב וצורך תוכן, הוא מחליט, זה כבר שלו, לאיפה הוא לוקח את זה. זאת אומרת, זה שלקחת והלכת והעלית סרטונים והתמדת, והגעת לחשיפה מדהימה, אוקיי? זה שלך. זאת אומרת, נכון, ואני מבחינתי, הידיעה שאיפשהו בתחילת הדרך, נגיד נתתי לך טיפים, הנחיתי אותך כשדיברנו וכאלה, זה משמח אותי מאוד, אבל מה נכון. ששלך, שלך. זאת אומרת, אגב, ההצלחה שלך זה שלך, גם הקורס החינמי שהבאת לי אז, אם את מה? זוכרת, עשית איזה קורס חינמי איך לצלם, נכון, אז שלחת לי אותו, ואפילו לא נכון, ביקשת שקל, אז נכון, נכון, אז איזה קטע, וואי, כן, שכחתי וישבתי מזה. ולמדתי אותו, וראיתי הכל, ולמדתי מזה המון, כי הייתי צמא לידע באותו זמן. עד היום אני צמא לידע, אתה יודע, בתור בעל עסק, אתה כל הזמן מחפש רגע מה הדבר הבא, מה אני יכול ללמוד, מה אני יכול לעשות. זה לא ברור מאליו, אבל אתה יודע, לך זה ברור מאליו, אולי גם לי זה ברור מאליו, אבל לא כולם הם במין גישה של אני רוצה להתפתח. נכון, שזה, כשאתה חושב ככה, אתה מניח שכולם נכון, כמוך. אבל תקשיב, אמרתי לך, אתה בן 29, זה מטורף, אתה נכון, כל כך מכוון לחיים. הכנו לנו ככה כמה נקודות שנדבר עליהן, כי אתה מגיע מהעולמות השיווק שלך, נכון, שזה אתה בעצם מורה לנהיגה, ואתה מעולמות האלה של הנהיגה, שזה משהו שלא כך פשוט, זה לא ברור מאליו, לייצר תוכן מעניין בזה, כי זה יכול להיות נורא בנאלי וטכני. נכון, איך לעשות זה, איך לעשות זה. בשנת 98, אני זוכרת שעברתי טסט, לארי ממברקס, אני יודעת, נכון, טכני. אתה צריך להבין משהו מהאישיות שלך. אני באה מהעולם של השיווק של עורכי הדין ועסקים בכלל היום גם, נגיד אם זה מעצבים, אם זה עורכי חשבון, אם זה יועצים למיניהם בתחום הטיפולי גם, וכל אחד מאיתנו מביא את התובנות שלו. אז אמרנו קודם כל שנדבר קצת על, בוא נדבר בעצם על הטעויות המרכזיות בשיווק שאתה רואה, שאנשי עסקים, שבעלי עסקים עושים. זאת אומרת, איך אתה רואה את זה? אז תראה, אני אגיד לך משהו, בגדול, אתה קודם כל פותח עסק כדי לתת שירות. בוא נגיד, כדי לפרנס את המשפחה, זה ה-obvious, כדי להביא משכורת הביתה. כן. אחרת, אתה יכול להביא את זה גם כשכיר, אבל אתה מצפה טיפה ליותר. את הערך ואת השירות שלך, אתה צריך להביא לעולם, אתה צריך להראות להם מה אתה בעצם עושה, מה אתה בעצם, איזה בעיה אתה פותר להם. עכשיו, יש בוא נגיד, את השיווק שבן אדם עושה שהוא גנרי, כמו כולם, חבר'ה, אני מוכר, בואו תקנו. אוקיי, so what? אני רואה את השיווק בצורה טיפה שונה. אני מסתכל על שיווק, קודם כל, נגיד, סתם דוגמה, אני יודע שיש לי לקוחות שיש להם בעיה א' ב' ג'. עכשיו, במקום להרים כל טלפון ולהגיד לבן אדם, שומע, ולדבר כל היום בטלפון כדי לפתור את אותה בעיה, נתת סרטון שפותר להם את הבעיה הזאת, והורדת מעצמך עומס. ואז מה קורה בעצם? הם מרגישים שהם קיבלו ממך משהו. יפה, הם קיבלו ממני כאילו בחינם, ובאמת בחינם, כי זה חלק השיווק זה בעצם המעטפת שאתה נותן למוצר שלך. אתה בעצם צריך לבוא ולהגיד, חבר'ה, מה אני נותן, מה אני עוזר, איזה ערך.
עכשיו, תמיד אנחנו מקבלים גם הרבה מהרשת, מהאינטרנט וזה. אתה לוקח מזה, ובאיזשהו שלב אתה רוצה גם להחזיר, אז זה מה שאני עושה פה, אבל בעסק שלי, בסופו של דבר, אתה רוצה להראות לעולם מה הערך שאתה נותן. עכשיו, בן אדם שנגיד עושה את זה גנרי, זה אומר שהוא לא יודע מה הלמה שלו, למה הוא בעצם פתח עסק. כי הרי, הערך, אני חושבת שהערך אבל נגזר מהידע המקצועי שלך, נכון, ומהאישיות שלך, מהתובנות שלך מהחיים, זה מין מכלול שלם של דברים. זאת אומרת, ערך זה לא רק, סתם דוגמה בשיווק, תעלו 2 פוסטים בשבוע. ראיתי כל מיני יועצים שאומרים, תעלו 3 פוסטים בשבוע. אחלה. נכון, איך לעשות את זה? איך להביא את האישיות שלי? איך לבטא משהו מעבר? זאת אומרת, אני חושבת ששם הערך, ואתה עושה את זה מדהים, זה משהו שאני חושבת שגם אני עושה, להביא משהו מהאישיות שלנו. כן. אבל איפה, אם נחזור לשאלה, כאילו, איפה הטעויות שאתה רואה? מה הטעות המרכזית, נגיד, שהיית אומר שאתה רואה שאנשים עושים ברשת, בעולם העסקי, השיווק שלהם, מה הכשל שאתה רואה? תראי, בשורה סופית, השיווק שלנו בעצם, אסור שיהיה שיווק של דוחף. שיווק שבעצם הוא בא לאנשים ונותן להם בפנים, בואו מכירתי, תקנו, מכירתי, בואו מכירתי, אליי. וזה, אנשים לא אוהבים את זה, אנשים לא אוהבים שמוכרים להם. אני עשיתי יוטיוב פרימיום, בגלל שכל הזמן פרסומות ומנסים לדחוף לי. עכשיו, סוג שאתה מפתח כאילו, וואלה, עכשיו אני לא רוצה את זה דווקא. נכון. אז יש שיווק שבעצם הוא אגרסיבי מדי וכאלה, וזה אני לא אוהב. כי אני זה, אומר, כי זה בעצם נהיה מכירתי, בדיוק זה מכירתי יוצר מדי. אנטגוניזם. כן, בדיוק, כמו נגיד אני עכשיו קופץ לי סרטון בטיק טוק, שזה מישהו שיושב עם פורש או עם למבורגיני, ובואו תקנו את הקורס שלי. כאילו, בלוק באותו רגע, הסר, אני לא מעוניין לראות את זה. זה מבחינתי, את יודעת, אני מזהה שזה לא אמיתי. זאת אומרת, אנשים בעצם, הרבה פעמים, איך שאני רואה את זה, שזה בעצם מה שאתה אומר, אם אני אגיד את זה במילים שלי, איך שאני רואה את זה, אנשים מדברים על עצמם, נכון, אוקיי? הם אומרים, בואו אליי, נכון, אני הכי טוב, נכון. אני מספר 1, ואני, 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 אני ואני, ואני כן, ואני, נכון, הם לא רואים את הקהל שלהם, הם לא רואים נכון, את הכאב של הקהל שלהם, והם גם לא מדברים לכאב של הקהל הקונקרטי שלהם. נגיד, אם בדיוק, את מעצבת בסגנון כפרי, ואת רוצה שיבואו אלייך אנשים שמחפשים סגנון כפרי, אז למשל, אל תדברי על עצמך שהצבת לעצמך מטבח בסגנון מודרני. נכון, זאת אומרת, לכוון לקהל המסוים, לדבר אליו, אבל גם על מה שאת רוצה להביא, נכון. או מה שאתם רוצים להביא. גם תראי, יש הרבה אנשים שבאים ואומרים לי, זוהר, איזה שיווק אני אעשה, מה אני אעשה? אני אומר, תמיד, תמיד, תמיד תחזור ללמה עשית את מה שאתה עושה בעצם. הרי פתחת את העסק, פתחת אותו בשביל להביא בשורה, בשביל להביא מוצר שייתן מענה ללקוחות. אז תחשוב, אתה כלקוח, או למה שפתחת את העסק, מה חשבת שאתה הולך לתת ללקוח? ואז אתה אומר, רגע, שנייה, אני עשיתי ככה וככה וככה, התבאסתי מהשירות הזה והזה. לא אהבתי את זה, אני יכול להביא זווית אחרת, אני יכול להביא זווית שונה. אז אתה יכול לעשות פוסט שמבליט את זה. עכשיו, גם פה צריך מאוד מאוד להיזהר, זאת אומרת, זה לא לבוא, את יודעת, לפאר את עצמי ולפאר את עצמי, צריך לדעת לעשות את זה בצורה עדינה נכון, בין השורות. בדיוק בין השורות, שבן אדם לא ירגיש שמוכרים לו, או שאת יודעת, גם אסור מדי לפתח ציפיות. אני תמיד שואף לגרום למצב שבן אדם ידע מה הסטנדרט שהוא הולך לקבל, מה המוצר, ואז הוא יגיד וואו. סתם למשל, אני אתן לא לך לבנות דוגמה. ציפיות מעבר למה שהוא בדיוק, הולך לקבל. תגיד אוקיי. שאתה תהיה צנוע, תגיד מה אתה הולך לקבל. סתם למשל, אני אתן לך דוגמה. בדקתי עכשיו השבוע כמה צימרים שאני רוצה ללכת אליהם. הצימרים נעים בין 1200 ל-1600. יבוא צימר אחד, ייקח לי 1700. אבל הוא אומר לי, שומע, אני שם לאשתך שם במיטה, מגש פירות יפה. עכשיו, אני בתור לקוח שבא לצימר לא מצפה לקבל מגש פירות. אני גם אוסיף את 100 שקל מעבר לזה, אבל הוא עושה לי את זה בשקט, כאילו, אשתי תיכנס, תגיד, וואו, לא ציפיתי. היא יודעת מראש מה היא מקבלת, איפה המיטה, איפה הבריכה, כן. איפה הג'קוזי, איפה פה, איפה שם. האפקט הוואו הזה, הרבה אנשים לא משתמשים בו. נכון. בסוף, בשביל להצליח ושהשיווק שלך יהיה מדהים, אתה צריך מוצר וואו, כאילו, שאנשים יגידו, וואו, איזה מדהים. סתם לצורך הדוגמה, את עושה קניות בסופר. את יוצאת מהסופר, השומר בא אומר לך, בואי רגע, קחי, לא יודע, שוקולד, איזה ופלה קטן, תביא גם לבן שלך, שיהיה לכם יום טוב, תודה שקניתם אצלנו. זה החוויה של השירות. זה אתה עכשיו אבל עובר קדימה לשירות. נכון. אנחנו מדברים על השיווק של איך להביא אותה מלכתחילה אלינו. נכון. וזה נכון מה שאתה אומר, כי אם יש משהו מהדברים הרי שאנחנו, למשל, שזה המון רץ ברשת, שנגיד כל מיני יועצים שאומרים, באו אליי, תחתום לי 40,000 שקל מראש, בלי אפשרות כמובן לבטל, חוזים כאלה דרקונים, שאתה לא יכול לצאת מהם, מבטיחים לך לידים, 500 לידים בחודש, נופלים מהשמיים, ואתה מקבל בסוף 10 מזה או כלום. נכון. זאת אומרת, להיזהר מלהבטיח יותר מדי, אבל העניין הוא ששיווק אני חושבת שדווקא בגלל שזה תחום פרוץ, אז מישהו ישר והגון ומקצועי,
ויודע לעשות שיווק טוב, שמבדל אותו ומביא משהו מהאישיות שלו, הוא זה שיצליח. כי נכון. אני רוצה גם להגיד לך גם בהקשר הזה של טעויות, אבל אנשים לא רואים את הצד השני, לא רואים את הקהל, הם מדברים על עצמם, ואם הם כן עושים תוכן טוב, טעות מרכזית שיש, היא שהם לא מתמידים. אמרה לי באיזושהי סדנה לפני כמה זמן, מישהי אמרה לי, לא, יש לי חברה, היא בעלת עסק, היא עושה תוכן מעולה, היא לא מדברת על עצמה, היא מדברת על הקהל, היא נותנת ערך, הכל לפי הספר, אבל זה לא מצליח, היא אומרת לי, תוכן לא עובד. אמרת לה, והיא מתמידה? היא אמרה לי, לא, האמת שהיא לא, היא העלתה חודשיים והפסיקה. אמרת, אוקיי. זאת אומרת, אתה צריך לעשות את זה כמו שצריך, ואתה צריך להתמיד. נכון. ולא בקטע של מטלה. אם תבטא את האישיות שלך, תמצא את הדרך שלך לעשות את זה, זה לא יהיה עוד מטלה ביומן, אתה תהנה מזה ותצליח להתמיד. נכון. אבל מי שעושה את השיווק כמו שצריך לפי הספר, מה שנקרא, כן. ומרים ידיים אחרי חודש, זה גם לא להרים ידיים, זה לא, זה מאבק. תראי, יש כאן, אבל צריך כן להתמיד. יפה, יש כאן הרבה מאוד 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 ניסוי וטעייה. נכון. אני היום מסתכל על הפוסטים שעשיתי בהתחלה בראשית הדרך, אני אומר, מה זה השיט הזה, מי עשה אותו, כאילו, אני מסתכל, אבל רק ככה אתה התקדמת, יפה, גם אני. אני אומר, הטעויות שלנו הם חלק בלתי נפרד ממי שאנחנו. עכשיו תראי, אני גם עשיתי טעויות בהתחלה, והייתי גם שותפה לאחת הטעות שעשיתי, שהתייעצתי איתך בהקשר הזה. כן. אני הגעתי למצב שפתחתי את העסק, ופתחתי אותו, מה שנקרא, בלחץ כלכלי. הייתי חייב בעצם להביא לקוחות, להביא עבודה, ושיווק שהוא תחת לחץ, ושיווק שהוא לא תחת לחץ, יש לזה משמעויות שונות. נכון. בסוף אסור לי לשווק כשאני תחת לחץ. זה כמו לבוא לבנק, להגיד להם, שומעים עוד רגע, אני בפשיטת רגל, תביאו לי הלוואה. הבנק יסגור לך את הדלתות בפנים, יגיד חסה. אז שעשיתי את השיווק אז, ועשיתי סוג של סרטון שהוא יכול להתפרש בצורה פחות, מה שנקרא, נעימה. כי הוא מחירתי היה, אני מניחה, הוא לא? היה סוג של מחירתי וגם סוג אני של... זוכרת שסיפרת לי על זה, שזה היה משהו שהוא, הוא לא באמת דיבר, אני חושבת, לכאב של הקהל, אלא יותר דיבר על למה לבוא אליך. תתקן אותי אם אני טועה, זה היה משהו... תראי, סוג של הבלטתי את הייחודיות שלי, ואנשים פירשו את זה שכאילו אני מקטין את האנשים האחרים. נפתח את זה? בקיצור דיברת, לא, אבל דיברת, לא נפתח את זה, אבל דיברת עליך, זאת הייתה, לדעתי זה דיברתי היה עליי, הכשל. והסיפור אני היה... זוכרת שדיברת בדיוק. איתי אחרי הצילומים, אחרי שכבר היה מצולם, אמרת לי נכון. מה את אומרת. בדיוק, והיה כאילו בלגן הזה, וכולם אמרו איך יכול להיות שהוא כאילו, מה שנקרא, מוציא את דיבת התחום החוצה, מה שנקרא את הכביסה המלוכלכת, ובדיעבד אני אומר, וואלה, כל תחום, תכבד את התחום שאתה נמצא בו, אל תוציא את הכביסה המלוכלכת החוצה, זה גם חלק מהטעות שעשיתי, ואז שהתקשרתי אלייך, זה סוג של הרגעת אותי, אמרתי לי, הכל בסדר, זה לא איזה משהו שהוא לא חוקי. תקשיב, אגב, קודם כל, זה לא חוקי, ברמה המשפטית זה לא היה משהו לא חוקי, זה לא היה דיבה של בן אדם ספציפי שהזכרת, לא הזכרת שמות ולא זה, הצלחת לעצבן אנשים לא נורא, ככה לומדים. נכון. ואני בכוונה משאירה את הסרטונים הראשונים של מיש משפטי, נכון. שמתחילים היי, אז היום אני מתחילה את הבלוג החדש שלי, זה היה ממש ככה, זה היה כאילו סוף 2011, הייתי סטודנטית למשפטים, ואני חושבת שהטעויות זה חלק ממי שאנחנו, ואנשים מתחברים לטעויות. אבל אני אגיד לך משהו. למה שאנושי. אי אפשר לתקן דבר כזה שיצא החוצה, וזה הפחד לדעתי שרוב בעלי העסקים נופלים בו. כי הוא בא ואומר, תשמע, שחררתי סרטון לאוויר העולם, נגמר. הוא שותף כבר בקבוצות וואטסאפ, ואנשים עשו איתו כבר דברים וזה. מצד שני, אני עונה לאותם אנשים... אם זה לא משהו, נכון. מי יזכור את תגידי בעוד חצי שנה? זה מה שאני אומר לאותם אנשים. חבר'ה, הקצב פה בחדשות של המדינה הוא יותר מדי, ובכל דקה פוש אחר ועוד משהו וזה, אז כאילו, תעשו טעויות, זה חלק מהדרך, זה בסדר, ללמידה, ותהיה קשור לפידבקים. תמיד קודם כל לשים לב למצפן שעומד לנו מול העיניים, מה אני רוצה לעשות, מה אני רוצה להשיג. כי לפעמים זה חינוך שוק. לפעמים אני רוצה לתת באמת פתרון לבעיה קיימת, ובסרטון אחד אני יכול לפתור אותה. ולפעמים באמת אני רוצה להביא עבודה, או להביא את הייחודיות שלי, בסוף יש פה, השיווק הוא מורכב מהרבה מאוד גורמים, שכל סרטון כאילו זה נותן למשהו אחר, אתה מפזר אותם לאוויר העולם, אתה עושה את זה בצורה מעניינת. ואתה משתפר ומשתדרג מפעם לפעם, אתה לומד לך לזה, אני זוכר בהתחלה הייתי עומד מול מצלמה, כאילו, ומדבר, הייתי מרגיש כזה דפוק, הייתי עושה... בהתחלה אבל כולם מרגישים לא בנוח מול מצלמה, אתה יודע, אבל הזכרת מקודם את הקטע של אנשים מפחדים, שכאילו, מה יהיה אם סרטון יעשה להם נזק, ואיך זה ייראה. אני חושבת שבאופן כללי, מה שמונע מאנשים, לשים את עצמם בפרונט, אם זה ברשת, אם זה הרצאות, אם זה פרזנטציות. נכון. אנשים שהעבודה שלהם זה פרזנטציה, אוקיי? נכון. הם מפחדים ממה יגידו, והביקורת, ובאופן כללי אני יכולה להגיד לך שאנשים בראש שלנו בדרך כלל, התמונה של איך שאנחנו מציירים לעצמנו, את עצמנו בראש, היא הרבה יותר גרועה ממה שזה באמת, בדרך כלל. לגמרי. אני יכולה להגיד לך שלפני כמה שנים הייתה לי הרצאה בשידור חי,
בלשכת עורכי הדין, והייתה לי ערימה של דפים לידי, וזאת הייתה הרצאה בלייב שהצלם לוחץ רקורד ויוצא מהחדר, והייתי עם ערימה של דפים, הרצאה ארוכה, ואני מדברת עם הידיים, לא היה מיקרופון ככה צמוד כמו פה, היה לי שטח לדבר עם הידיים, פתאום טרח, כל הדפים עפו על הרצפה, כולם, ואני כאילו מסתכלת למצלמה, יש להם עמוד של כמה עשרות אלפי עוקבים, אני יודעת שרואים את זה, ואני בראש שלי, אני כאילו, אומייגאד, ופשוט לא הייתה לי ברירה, פשוט כי לא היה אף אחד באולפן איתי, התכופפתי לרגע, הרמתי את הדפים, אמרתי סליחה, והמשכתי לדבר. עכשיו, מזל שלא נתתי לעצמי לשקוע למחשבות של וואי מה עשיתי, איזה בושות, המשכתי הלאה, אבל הייתי בטוחה שזה באמת היה קטסטרופה. כשראיתי את זה, בקושי ראו שנעלמתי לשנייה מהפריים, אבל לא באמת שמו לב, אף אחד לא ראה שעפו הדפים, ראו שלרגע הניחו כנראה שנפל לי איזה עת או משהו. זאת אומרת, בראש שלנו אנחנו מציירים לעצמנו תדמית הרבה יותר גרועה ממה שזה באמת. נכון. וזה מה שגורם לאנשים לשבת על הספסל, להסתכל מהצד על האחרים משחקים את המשחק, מפחדים מה שיגידו, וזה נכון לטקסט. אתה יודע, אתה מדבר על וידאו, הפעם הראשונה שהצטלמת, שזה גם אני כל כך מתחברת. אנשים מפחדים להעלות פוסט כתוב, נכון. אנשים מפחדים להעלות תמונה של עצמם, אנשים, אבל אני לא אומרת את זה מתוך זלזול, הם חוששים נורא מה יגידו, נכון. והתגובות. וצריך להגיע לאיזשהו אגב, שיפט בראש, יש המון הייט. צריך להגיע לאיזשהו שיפט בראש, שלא משנה מה יכתבו לי, זה שלהם. אם מישהו כותב לי תגובה לא עניינית, מרושעת, מגעילה, זה שלו. לאחרונה היה איזשהו פוסט שהתפוצץ על דוגמנות, כתבתי על באמת משהו על חוויה שלי מהדוגמנות, ועל עניין של משקל, ועל עניין של אורח חיים בריא, ומישהי כתבה לי איזו תגובה ארוכה, וכתבה לי, את רק רוצה לייקים, ואת רק ככה, ואת מתחנפת, שזה... כתבתי, את יודעת מה? הייתי עונה לך תגובה עניינית, אבל מאחר שאיבדת אותי במילים, את רק רוצה להתחנף, את רק בשביל הלייקים, עזבי, זה לא ראוי לתגובה. נכון. וזה נגמר. כאילו להבין שזה לא שלכם. לגמרי, ואני חושב שבסוף יש המון הייט, ואנשים מפחדים מזה. תוסיפי לזה גם מה שבעל עסק בא ואומר לי, תקשיב, אני אצא החוצה, אני אראה את הפרונט שלי, מה יגידו המתחרים, איך אני אצא, שלא יצא דביל מדי, בסוף תשמעי, נגיד, בתחום שאת מתעסקת איתו, אני ישבתי לפני שבועיים עם חבר שהוא עורך דין. אמרתי, תשמע, בוא נעשה לך איזה סרטון 2, היה איזשהו משהו שקרה, והוא יכל לתת לזה את הזווית המשפטית שלו. אני רוצה לעזור לו, לעשות לו איזה סרטון, אתה יודע, לשווק לו את העסק. הוא יושב מול המצלמה, מתחיל לדבר ונתקע. לא, עזוב, זה לא בשבילי, זה כאילו, הם צריכים לעבור באמת תהליך עמוק. המשפט הזה זה לא בשבילי? כן, זה הבסיס של הכל, מה שעכשיו אמרת. נכון. כי זה לא בשבילו. זה כמו שאני פעם ראשונה מול מצלמה בשנת 2001, עשיתי קורס משחק מול מצלמה אצל ליאת ביין, אוקיי? מורה למשחק. כי שיחקתי בפרסמות, והייתי צריכה ידע בסיסי. היה תרגיל מול מצלמה, והיה לי טקסט שהכנתי מראש, ולא היה סושיאל, לא היה סטורי, 2001, אני מדברת למצלמה, אומרת את הטקסט שלי של 2 דקות, ואחר כך שאנחנו מרצים פליי בקלטת, זאת הייתה קלטת בטא, אוקיי? גדולה, אני רואה שאת כל הטקסט אני אומרת ככה, אני מדברת, ואני כל הזמן עם העיניים לרצפה. אני לא חושבת שנולד בן אדם, שפתח מצלמה פעם ראשונה, וזה בא לו לגמרי טבעי. אז כאילו... לגמרי, זה גם מחזיר אותי לעניין של השיווק. בסוף שאתה יוצא ומתחיל את הדרך הזאת של פתיחת עסק, של שיווק, אתה מבין שזה תהליך שאתה משתנה איתו ביחד, אתה משנה, אתה מתחדד. בסוף הפחדים האלה בראש שגורמים לנו להגיד, לא, זה לא בשבילי, זה לא שלי, זה לא רלוונטי, זה לא זה. זה בסוף רעשי רקע. זה כן אמור לגרום לך לעשות משהו, לשנות משהו. תראה, אני בא עם ביקורות. מי שבא אליי, מתקשר אליי בצד, אומר, שמע, אח יקר, שמע, זה הסרטון שהעלית או התמונה, פחות מתאים, תוריד, סבבה, אם זה ביקורת באמת עניינית, מכבדת, אני מוריד ובזה נגמר הסיפור. אנשים לא שוכחים, בסוף אני לא חייב דין וחשבון לאף אחד, אני נותן שירות, אני מבין שהמוצר שלי, מי שיקח אותו, יזכה בי. עכשיו, אני לא יכול לתת את עצמי לכל העולם, יש לי capacity קטן, התחיל למשל עורך דין עכשיו מתחיל, הנה השבוע עברו הרבה עורכי דין. רגע, אבל אני רוצה לשאול אותך, אמרת אם יכתבו לך בפרטי, אבל אני אסיים רק את הנקודה הזאת. או שיתקשרו אליי. אם יכתבו לך אבל משהו של הייט בעמוד, אתה צריך להבין שזה לא קשור אליך. בדיוק, מזיז את זה הצידה, עושה או בלוק או חסימה ותשחרר. ברגע שהם חושבים על זה ככה, נכון. אתה כמו טפלון, זה בכלל נכון. לא, אתה מבין שזה שלהם, בן אדם נמצא במקום נמוך, מסכן, שהוא עוצר, את יודעת, קל להגיד את זה. טורח, לעצור ולכתוב למישהו אחר משהו של שנאה. נכון, עכשיו קל לנו להגיד את זה, את זוכרת שאני אז היה לי את הסיפור עם הסרטון,
קיבלתי המון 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 הודעות נאצה וקללות באמת? לא ידעתי. ובלאגנים. מה אתה כן, אומר? לא לא, לא. ידעתי ברמה כזאת. אני אגיד לך למה, נגעתי בנקודה מאוד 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 כואבת, של אנשים שככה מתנהגים, ואני אמרתי, חבר'ה, אני נותן את הזווית האחרת, אני כאילו מה, בגלל ששמת להם מראה על הפרצוף? שמתי מראה מול הפנים, וזה מאוד כאב להם, זה מישהו שמזיז להם את הגבינה פה, ווואלה, קיבלת מלא אייט על הפנים, ווואלה, לא הגבתי. שתקתי, אגרתי בפנים, אמרתי, אוקיי, זה שלהם, אבל זה סוג של ישב לי בפנים. זה גרם לי רגע לעשות שיפט, גרם לי רגע לעצור. בסוף, סתם לפני חודש היה לה את הכתבה בערוץ 12 עם המילואים וזה, פתאום אותם אנשים שרשמו לי את כל העת מתקשרים, וואו, איזה יופי, תשמע, כל הכבוד לך. מה, אחרי הכתבה ב-12? כן, אז מתקשרים, כאילו הגעתי לפסגת העולם וזה. אתה לא מכיר את זה, אבל זה משהו זה הצחיק אותי, זה כאילו העולם הוא גלגל, בסוף אתה מבין אני יכולה להגיד לך שכשהייתי דוגמנית, אנשים הרבה פרגנו לי. גם היו כאלה שלא. זה לא, אף פעם לא יותר מדי התרגשתי מזה. אני זוכרת שהיו תקופות שהייתי נגיד פרזנטורית של קרייזי ליין, והיו לי פרסומות מה שאז היה ערוץ 2, תפקידים ראשיים, קוקה קולה, בורגראנץ', כל מיני כאלה. זאת הייתה עבודה ומאוד נהניתי. באמת, ממש נהניתי מזה. זה לא באמת זוהר כמו שזה כאילו נשמע זאת עבודה. וכשעבדתי בערוץ אחד, גם מאוד פרגנו לי. וכשאני עברתי ללמוד משפטים באוניברסיטת תל אביב, אני זוכרת שכל היחצנים שרדפו אחריי לא החזירו לי טלפונים. עכשיו, אני לא לקחתי זה קשה, כי אני ידעתי גם שהגלגל מסתובב באיזשהו מקום, וגם כשהייתי דוגמנית וכשהייתי מגישה בטלוויזיה, ידעתי שזו תקופה, זו תקופה בחיים. נכון. אבל כשחזרתי לעשות דברים ברשת, ופתאום בכלי תקשורת שוב חיפשו אותי, ופתאום כל אותם זה יחצנים, סגירת מעגל. העניין הוא שכל אלה שנעלמו אז, והיום מחפשים אותי, אני יודעת איך זה עובד. ואתה יודע גם אתה יודע, כשאתה כן, תראי, אני אגיד לך, חושבים שאתה בנקודה מסוימת למעלה באים, ולכן אני אומרת, מי שמפרגן מתוך המקום האגואיסטי של, הוא עכשיו, הוא היה בטלוויזיה, נכון. נפרגן, אתה יודע, תבחר, אתה יודע מי החברים שלך באמת. אז זהו, זה מה שלמדתי מהמשבר הזה, שהמשברון הזה שהיה, קלטתי באותו זמן מי האנשים שהיו איתי, והיו אנשים, ועד היום, אם הם יבקשו משהו, אני עומד דום, בא מתקשר אליי חבר, מורה, אומר לי, תשמע, יש לי מחר טסט, האוטו שפך מנוע. הייתי במילואים, יצאתי מהצפון, שמתי לו את האוטו, לקחתי את האוטו שלו חזרה לבסיס, וכך תהנה, תעבוד, לא מדבר מילה, למה? הייתי ברגעים הקשים. בסוף בהתחלה, בלמטה, שאתה קולט, זה תהליך הרי, אתה קולט מי היה איתך למטה, מי הבין אותי, המנהל בית ספר יאמר לזכותו, אמר לי, הכל טוב, כאילו אני איתך, אני מגבה אותך, לא קרה כלום, עם כל המשברון שקרה, בסדר, תמשיך קדימה. אבל זה ככה בחיים, ואז, זהו, זה נותן תובנות. זה כמו סוג של קרמה שחוזרת אליך. יותר מזה אני אגיד לך, בסוף פתאום הבנתי, תעבוד בשקט, והעבודה תעשה את הרעש. עכשיו, כשאני אומר לעבוד בשקט, זה לא הכוונה להפסיק עם השיווק. תמשיך עם השיווק שלך בכיף, הסבבה, לא, אתה יודעת, לא בצורה הגרנדיוזית שזה היה אז, אבל תהפוך את המוצר שלך למוצר הכי טוב שאתה יכול לתת, בשביל שמה שנקרא אנשים יצביעו ברגליים. נכון, אבל אנשים צריכים, אם המוצר שלך הוא הכי טוב שאתה יכול לתת, בסדר? נכון. והמתחרים שלך הם מוצר פחות טוב, אבל הם עושים שיווק מדהים. אז מי שיגיע אליך קודם, בואו נדבר רגע על שיווק מפה לאוזן, כי יש כאלה שאומרים, האם שיווק מפה לאוזן אם זה קיים? ברור שהוא קיים, הוא פשוט שינה קצת צורה. השיווק מפה לאוזן הוא מושפע מאם יש לך נוכחות ברשת. נגיד, דמיין, 2 רואי חשבון, קיבלת המלצה זהה ל2 רואי חשבון, אוקיי? לאחד, המלצה זהה, זאת אומרת, שניהם מנוסים 20-30 שנה, לשניהם יש באמת המלצות, הם סבלנים ונכבדים, מקצועיים, אדיבים, מדויקים, מה שאתה רוצה, זמינים. על אחד אתה רואה שיש סרטונים ברשת, יש לו קצת רעיונות פה ושם בתקשורת, יש לו פוסטים שהוא כותב, אתה חשת בן אדם מהסרטונים שלו, ראית אותו, שמעת אותו, קיבלת משהו מהווייב שלו, והשני אין עליו כלום חוץ מזה שיש לו איזה דף עסקי בפייסבוק, פעם אחרונה הוא כתב בו איזה פוסט, חג שמח לקהל לקוחותינו בשנת 2019, זהו. אז למי תתקשר קודם? חד משמעית להוא עם הנוכחות ברשת. וזה לא אומר שאתה תסגור איתו, אבל אתה תתקשר, אומרת, החוכמה היא, אומרת, זה גם ברור שבסוף השרשרת להביא את המוצר הכי טוב, אבל להביא אותם, את האנשים, לחוש את האמון, את החיבור הרגשי איתך, זה שיווק באמת שעובד. נכון. ואז הפה לאוזן הופך מהמלצה קרה להמלצה חמה, ואז הם גם יגלו שהמוצר שלך הוא הכי טוב. בדיוק, אני אגיד לך מה, אנחנו הרבה פעמים חווים דווקא, שיווק מטורף, כאילו אני רואה דפים, וסתם לצורך הדוגמה, בלי שמות, אני לא אגיד כמובן. אנחנו לא אומרים כאן שמות, לא אומרים שמות, טוב. זה גם לא ממותן. כל הנוכלים, סתם. זה גם לא ממומן, אז לא, סתם, אנחנו בכיוון ההפוך.
יש איזה לא יודע מה, בייקר, שעושה שיווק מטורף, כאילו ממש רמה, ואת מגיעה וכל אחד כזה 40 שקל, עניינים וזה, וואלה, סוף סוף בוא נלך. אנחנו הולכים, והם מתאכזבים ממוצר, וואו. מרמה, משירות, אתה אומר בוא נסתם שילמתי, ולא רק שאני לא אלך, רושמים בקבוצת וואטסאפ, זה הפה לאוזן ההפוך. נכון. בסופו של דבר, הפה לאוזן שאני רציתי לעשות זה, שנגיד סתם לו, הבן אדם בא אליי, קיבל שירות, וואו, חוזר לכיתה שלו ואומר, חבר'ה, אתם לא מבינים איזה כיף היה לי בשיעור, אני מחכה לשיעורים. הם אומרים לו, מה זאת אומרת חכה? אנחנו מרגישים שכל שיעור אנחנו בשימוע, אנחנו כאילו נוהגים וצועקים, ומחנכים אותנו, ועושים לנו, ופה, לא כיף לי. מה זאת אומרת לא כיף? בוא איתי לשיעור, תבוא, פתאום אחד עובר, בום, כיתה שלמה אצלי. כי הלקוחות הם השגרירים הכי טובים שלך. נכון. אבל כדי שהם יבואו, אתה חייב לעשות את הנוכחות ההתחלתית. הנוכחות הזאת, שהיא לאורך זמן, נכון. ואז הם יבואו, ואז הם יגלו שאתה מדהים. ברור שזה צריך להיות לשני הכיוונים. אני יכולה להגיד לך שיש אגב בכל תחום. עורכי דין, מעצבים, אנשי שיווק, שזה תחום מאוד פרוץ, יועצים למיניהם. יש כאלה שהם אנשי מקצוע מצוינים, וזה כואב הלב, נכון. שהנוכחות לא משקפת. לפעמים אני מדבר איתי נגד עורך דין, שאני אומרת לו, בא לי לצרוח, אתה, זה ככה נראה העמוד שלך? נכון. ויכול לבוא איזה פישר אחד שהוציא את הרישיון לפני 2 עושה שיווק מטורף, נותן, ואתה יודע מה הקטע, מה כואב? אני אומרת לו, הלקוח שהיה יכול לקבל את השירות ממך, נדפק עכשיו, הוא הולך למישהו פחות טוב. קיבל שירות בינוני, זה כואב לראות את זה. כשאתם אומרים, אני לא משווק, זה לא בשבילי, אתם בעצם גורמים למישהו לקבל שירות פחות טוב, כי אם הוא מפספס אתכם, הוא הולך למישהו אחר. נכון מאוד. אם תחשבו שאתם באים לעזור, אגב, במיוחד במקצועות הרגישים, מה זה רגישים? נגיד, זה יכול להיות, תכף תגיד על נהיגה, כי זה בעולמות שלך, ונגיד איך שאני רואה את זה, כל התחום של עורכי דין, רואי חשבון, תחומים טיפוליים, תחומים שיש רב מלל נקרא לזה, הרבה מלל, אוקיי? זה לא מוצר שמצטלם מדהים, זה לא אוכל, בגדים, זה שירות שלאנשים יש אנטגוניזם הרבה פעמים, רק קוראים בזה משפטי או ראיית חשבון, יאללה, משעמם חופר, זה גם פונה מראש לקהל הרבה יותר צר, כי אם תסתכל כמה אנשים מתעניינים בפסיקה לפי חוק לשון הרע, לעומת מי שמתעניין במוצרי תינוקות, או בלוג על אימהות, אז זה קהל הרבה יותר צר, יש להם את האתגרים שלהם, הם צריכים לתת באמת את הערך המוסף על הכאב של הקהל המדויק שאליו הם פונים, ואז הם יקבלו קהילה אדוקה שתהנה מהמוצר נהדר שלהם. אז בואי ניתן איזה טיפ 2, נגיד לסתם גם כמו שאמרת, לרואי חשבון, לעורכי דין. אוקיי. לא, מהניסיון שלי נגיד. אני יש לי רואה חשבון, תל אביבי, בן 20 ו-30, צעיר, בגיל שלי כזה. הוא מתקשר אליי פעם בחודש, מה איתך זוהר, איך אתה, הכל בסדר? תגיד מתי אנחנו נפגשים. הוא אומר לי, זוהר, אני מזמין לנו איזה מקום במסעדה, בוא נשב. כאילו, אני לא, בדרך כלל, כן, בדרך כלל אני לא רגיל לדברים האלה. סתם דוגמה, קיבלתי איזה מענק מהמילואים, שהוא מילא לי, והוא לא ביקש כסף בכלל, באתי אליו, הבאתי לו עוגה, כאילו, קראת אותו. בסוף, אני, מהפה לאוזן שלי, הבאתי לו איזה 5-6 לקוחות. כי זאת בניית מערכת יחסים. בדיוק, זאת אומרת... לקוח זה אכפתיות לאורך זמן. יפה, זאת אומרת שברגע שהוא מבין שלא, זה לא שאני פה והלקוח פה, אנחנו ביחד, קח את הטלפון שלי, זה גם משהו שהרבה עורכי דין חוטאים בו. בסופו של דבר, זה משהו שנגיד, את לא חוטאת בו, אני מדבר על השיווק, המקצועיות יכול להיות הכי מקצועי בארץ, אני מדבר על השיווק, כאילו הוא משדר לך, אני פה ואתה פה. אז תראי, יש לי חבר עורך דין, כן. אני מתקשר אליו, עונה לי להודעות, מתקשר אליו, הוא עונה לי, מה איתך, מה קורה, מה המצב, הוא תמיד מפתח את השיחה, תמיד מדבר, הוא לא בא אף פעם מלמעלה. בין כמה הוא? בין, תגידי, 45, 43. אוקיי. זאת אומרת, את יודעת, לא, עכשיו מה? הוא קיבל ממני המון עבודה, כי לכל אחד יש את המעגל לקוחות שלו. אם אתה לא בא מלמעלה, אתה מוריד את עצמך רגע, בסוף אתה נותן ערך ושירות, ואתה צריך לתת את השירות ללקוח. אבל אתה לא מוריד את עצמך כדי להיות בגובה הלקוח. כן, אבל ככה זה מרגיש. לא, אני בעיניי, קודם כל, אתה יודע משהו? אני כשאני עובדת עם, נניח, עם עורכי דין, או עם יועצים, או מטפלים שהם, נניח, בני 50-60, אני אומרת, איזה זכות יש לי לעבוד איתם. נכון. אתה יודע, אני עובדת עם אנשים שאני אומרת, וואו, והם אומרים לי, ריבי, איזה כיף ללמוד ממך, ואני כזה, אני ממש מרגישה שאיזה זכות יש לי ללמוד ממך. נכון. אתה יודע? אז מי שחושב שהוא צריך להוריד את עצמו כדי להיות בגובה הלקוח, זאת כבר, אל תחשבו ככה. נכון. ושם, אתה צודק ששם הם טועים. אגב, זה האגו. אתה חושב שזה משהו של עורכי דין ספציפית? לא רק עורכי דין ספציפית. כל המקצועות האלה שהם כאילו הלמידה והגבוה וזה, בסוף בוא תוריד לי את זה ברמה של השירות הלמטה, של אתה יודעת, מה שנקרא, בסוף אנחנו אוהבים אותנטיות. אני אוהב בגובה העיניים, יש לי בעיה, מרים שיחת טלפון, פותר את העניין.
ובסוף זה השיווק, אתה אמור להוריד את הדבר הגדול הזה שאתה מדבר עליו, של לא יודע אם לקחת את זה לעורכי דין, אז איזה כן. פסק דין מטורף על פני 5 עמודים שקראת, תוריד אותו לסרטון של 20 אתה שניות, מדבר 5 מעניין. עמוד, התכוונת 500 עמודים. 500, כן, 5 עמודים זה היה רק האוציו, זה אני רק תמיד ההתחלה. התקציר, וגם את זה התקציר, ChatGPT תסכם לי, אז כאילו, תרדו רגע, תורידו שנייה את האגו, בסוף האגו דופק לבן אדם את העסק. זה אני, נכון לחיים. גם לחיים אגב, אני אעשה כזה סרטון, זה לא מכבודי. עכשיו ההפך, אתה נותן את המוצר הכי טוב שאתה יכול לתת ללקוחות, אתה נותן את הערך לעולם. זה גם מה שאת תמיד מקפידה עליו, את תמיד נותנת את הערך המוסף, את הידע הזה. בסוף, אני אף פעם לא יודע מי בצד השני יראה את זה. אני אני לא מקבל... חושבת באמת שצריך להוריד משהו, אני חושבת שתוכן, נניח, לא משנה אם זה משפטי, פיננסי, בעיניי כולנו בני אדם, חלק מעונבים, חלק לא מעונבים. כן, אבל לא יוצא מצב שאת רואה מישהי כאילו- מהצד, אומרת בואנה, מה זה ההתנסות הזאת וזה. עכשיו, אני נגיד, חושבת שהתנסות מביעה, היא קשורה אליה או אליו, הבן אדם שמרגיש צורך להתנפח מאוד בדאווין, זה מראה שבפנים הוא כנראה חסר ביטחון. נכון, כי מי שיש לו את הביטחון העצמי לא ישחרר לעולם את השליליות ואת נכון. האגו ואת הזה. זאת אומרת, ככל שאתה בטוח בעצמך, אתה יכול לשבת בגובה העיניים עם אנשים. אני יכול להיות, אני לא יודעת, יכול להיות שאני כל כך, כאילו למדתי, אולי בתקופה של גיא פינס, כשהייתי מאוד צעירה, הייתי בת 28, ושלחו אותי לראיין, לא יודע, דיוויד ברוזה, וכל מיני אומנים מאוד מפורסמים, ואני הייתי צריכה ללמוד שם, אחד הדברים שלמדתי שם זה, אתה ניגש לבן אדם זר לחלוטין, באמצע האירוע, הוא לא רוצה לדבר איתך עכשיו, הוא באמצע הפיתה כאילו, הוא באמצע זה, הוא שותה זה, הוא בדיוק אוכל ושותה, ואתה חייב לגשת אליו עם המיקרופון ולהוריד את המגננות, והייתי באה אליהם, מה העניינים? כאילו אנחנו חברים שנים, כי זאת הייתה הדרך, וככה גם אני רואה את זה היום, אני לא חושבת שמישהו בגלל טייטל מסוים, הוא יותר טוב ממני, או פחות טוב ממני. לגמרי, אבל זה ככה את חיה, זה אני מאמין שלך. שאת רואה את זה מהצד. אתה אומר שזה לא תמיד זה כן. אני אגיד, ניתן לך דוגמה למשל עליי. אני כאילו אוהב לפרגן, אני רואה בן אדם מצליח, עובד קשה, באמת, אני רואה את זה גם תמיד, אני מסתכל מאחורי הקלעים, בן אדם לוקח התחייבויות, עובד מאוד קשה, פותח, עושה, לא הכל הולך קל. אתה באמת כזה, אני מעריך רוצה את להעיד זה. שזוהר באמת כזה, הוא לא סתם אומר, הוא באמת כזה, כל מקום שזה, תודה. הוא תמיד מגיב ומפרגן. אז זהו, אני משתדל, כי אני יודע כמה עבודה קשה יש מאחורי הקלעים, כי אני עשיתי את זה, אני הייתי שם. אני מפרגן, עכשיו לפעמים אתה לא מקבל את זה בחזרה. ואז אומר, שנייה, זה שאני מפרגן, לא כולם כאלה. אז צריך לצאת מתוך נקודת הנחה, אתה תשקיע כסף, תעשה שיווק, לא תמיד אתה תראה את התוצאות. כי הרבה פעמים אנשים לוקחים, מכניסים את איפשהו לבקאפ האחורי, ואומר, אם אי פעם אני אצטרך את זה, אני שולף את זה משם, ואתה הבן אדם הראשון שתעלה לו לראש, כי עשית שיווק, זה הקפיצה הראשונה שעולה לו לראש. היו לי אנשים שראו סרטונים שלי נגיד, ורק אחרי שנה הם פעלו והתקשרו, ואמרו לי, תשמע, אנחנו רוצים. אז שאתה בא ואומר, תשמע, אני עושה שיווק, אני לא רואה תוצאות, אתה לא יודע מה עובר לבן אדם השני בראש. זה לא יהיה באותו רגע... אתה מדבר עכשיו על אורגני בעצם לעומת מאומן, כי אורגני הוא לא מדיד. אתה נכון. מעלה תוכן, נכון. וזה קרה לי שסרטון שלי או פוסט שלי הביא לי עבודה, כמו שאתה אומר, שנה, שנתיים אחר כך. נכון. לפעמים אני מהסקרנות שואלת, מאיפה הגעת אליי? מסקרן אותי כאילו ללמוד, להבין, ולפעמים אני נדהמת שזה ממשהו, או שאומרים לי אני עוקב אחריך כבר שנתיים, וואלה, לא היה לי מושג. נכון. או עקב בשקט ולא עשה לייק ולא ידעתי, והוא זוכר איזה פוסט שלי מפעם. ולפעמים אגב, אתה יודע משהו, אנשים ייקחו, ואולי לא יחזרו לשם. נכון, זה וזה גם בסדר, נכון. מבחינתי, אם יש לי קהילה של נגיד 12-13 אלף איש היום, אוקיי? ומתוכם יש לי את ה-X אחוזים שבאים אליו הם לקוחות וכיף לי איתם, וחלקם לוקחים את התוכן באהבה ולא באים, אין לי בעיה עם זה. נכון. שיהנו. נכון. יש פסוק בתהילים שאומר, שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. אתה עושה, אתה שותל זרעים, אתה לא יודע איזה מהם יצמח, איזה זרע ייתן, איזה מה לא ייתן. אתה מנסה מכל מיני כיוונים, אתה תמיד עושה. זה האופי, אגב, של בעל עסק, של עצמאי. אתה לא יכול לשבת ולחכות, רגע, העבודה תבוא. לא, אתה חייב לקום ולעשות, ואגב, זה ממש עבודה. מי שחושב שנעשה את השיווק על הדרך, זה לא יקרה. אתה מגיע למצב שהמוח שלך כל היום קולט דברים, ואומר, אולי נעשה על זה סרטון. רגע, שאלו אותי כמה אנשים את אותה שאלה. אתה יודע מה? יאללה, מעלה סרטון לאוויר העולם. פתאום אתה בונה דף, בום, נצבר קהילה, לקוחות, עניינים.
בסוף התהליך אתה רואה את התוצאה של אבל אין גם הליד. באמת סוף, זה כל כך נכון מה שאתה אומר, אבל בדיוק. אין באמת סוף. נכון. הנה היום, ידעתי שיש לנו את הצילומים ויש לי דברים לעשות, ובבוקר לא היה לי זמן לעלות סרטון, אבל היה לי סרטון מוכן, אמרתי יאללה אני אעלה אותו חלק בבוקר לפייסבוק, בערב אני אעלה לטיק טוק, וחשבתי תוך כדי שהעליתי את זה, שאנשים לא יודעים מאחורי הקלעים כמה עבודה יש בזה, אבל אני מפחד מהמילה עבודה, למה? כי זה כאילו משדר מטלה, נכון. זאת לא מטלה, כשאתה עושה את זה בדרך שלך אתה נהנה, זה נכון. החלק הכי כיפי בעבודה. בדיוק, אף אחד לא מכריח אותי לפתוח אבל אם אתה מצלמה. עושה סדרה של סרטונים, נכון. ותעלה אותם, ותיעלם, נכון. אחר כך אל תתפלא שזה לא יעבוד כמו שציפית, הם יעבדו מעולה הסרטונים אם תעלה עוד תכנים, נגיד עוד פוסטים אפילו כתובים, אפילו בקטנה סטורי. נכון. למה? כי זה כאילו מחיה את התוכן הישן. נכון. אתה מחיה את העמוד שלך. תקשיב, זה פשוט 30% מהעבודה שלך כבעל עסק, זה השיווק. נכון. זה להביא את הלקוחות, מה עכשיו, לעשות, זה חלק מהעבודה. עכשיו זה לא אמור להיות כזה מורכב, אתה כבר נמצא בעבודה. אני למשל כל היום, נכון. אני עובד בלוד. אני מסתובב כל היום ליד הבית משפט המחוזי בלוד. אני אומר, וואי, אם היה לי זמן, הייתי מת להיכנס בפנים, לראות מה קורה שם. איזה בניין ענק, מלא עורכי דין, נכנסים, יוצאים, פסקי דין. עכשיו אתה כבר בפנים. אתה לא יכול להוציא את הטלפון, להגיד, שנייה, אני בכניסה לדיון פה, יש לנו עכשיו תיק מעניין על כך וכך וכך. חבר'ה שיהיה לנו אחלה של בוקר, או לא יודע מה, תוך כדי העבודה זה אמור להיות... לך ולי זה נשמע באיזה טריוויאלי. נכון, אבל זה... אבל תדע לך שאנשים יש להם מחסום רציני של... אתה מדבר על הסרטונים, אני אומרת לך, טקסט שזה כאילו אמור להיות הרבה יותר קל. אני עוברת עם האנשים, אני לפעמים חצי פסיכולוגית על הדרך, אין לי בעיה, כאילו זה חלק מהעבודה שלי, באמת. נכון. להרגיע אותם, שזה בסדר לשים את עצמם בפרונט, אנשים נורא חוששים ממה שיגיבו להם. לגמרי, אבל אני אגיד לך משהו. אבל אתה צודק. אין ברירה אבל, אין נכון. ברירה. יש היום כמה עורכי דין? 75,000. זה לא רק עורכי דין, עזוב, לא, סתם לקחנו את זה. כל העולם העסקי. יפה, כל העולם העסקי, אבל בוא נגיד ככה. אם אני הייתי יכול להתלוות אלייך עכשיו יומיים שלמים בעבודה שלך, הייתי עושה את זה בשמחה, אין לי את הזמן, אין לי את היכולת, וכל אחד עסוק בחיים שלו, אבל אני מאוד רוצה לראות איך את מעבירה את היום יום. זה המחשבה שהבן אדם צריך להבין, הוא במשרד עם ערימת מסמכים וזה, אבל הרבה אנשים היום מתים לשבת איתך פה. ולראות מה אתה עושה, להיות זבוב על הקיר, לראות את הפגישה שהיה פה עכשיו, או איזה משהו שמעניין שלמדת. אתה יודע במה אתה נוגע עכשיו? בזה שאנשי עסקים חושבים, בעלי עסקים אומרים, אני צריך לבנות לי מאגר תכנים. אתם לא צריכים מאגר תכנים, נכון. פשוט תתעדו את העולם המקצועי שלכם. כמו שאתה נכון. אומר, אתה יושב עם המסמכים, יש פה משהו מעניין, תזהו, תפתחו את האנטנות, תזהו את מה שמעניין את הקהל שלכם, ותשגרו על זה תוכן. אתה יודע שאין לי כמעט מאגר תכנים, נכון. המאגר היחידי שיש לי, מה זה? זה פוסטים שכתבתי ולא הספקתי לשחרר ולהעלות אותם לרשת. אבל אין לי באמת מאגר שאני יודעת ביום X, אני יודעת משהו ספציפי. כן, גם אנשים פחות. אלא אם יש לי נגד הפקה מסוימת שעכשיו אני רוצה לקדם, או הרצאה מסוימת שעכשיו אני מקדמת, ברגיל אין לי מאגר. הבעיה שאנשים יושבים עם המסמכים שלהם במשרד, והם אומרים, זה משעמם, זה לא מעניין. למה? כי אתה עושה את זה 30 שנה, זה נראה לך משעמם, נכון. אבל לקוחות שלך משלמים לך על זה? פעם אמר לי עורך דין למקרקעין, זה נורא משעמם מה שאני עושה, זה מה שהוא אמר. אמרתי לו, תגיד, לקוחות שלך מתייעצים איתך, משלמים לך על זה כסף טוב? הוא אומר לי, ברור. אמרתי לו, אז למה נראה לך שלתת להם פיסת ערך בחינם, לא יעניין אותם? הם משלמים על זה. אז הוא אמר לי, וואלה, נכון. תזהו מה מעניין את הקהל, בתוך העבודה הכביכול משעממת שלכם, נכון. היא לא באמת משעממת. אז מה את אומרת למי שמפחד בעצם להוציא ידע, כי זה בחינם? אני הרי גובה על זה אני כסף. אני חושבת שאי אפשר לשכפל אישיות, אי אפשר לשכפל וייב, אפשר לשכפל טקסט ומילים. בוא נגיד שיש משפטית גבול דק בין השראה לבין העתקה, אני חושבת שאף אחד לא ממציא את הגלגל. נכון. ובסופו של דבר, כשאני בתחילת הקורונה, הייתה לי כבר הרצאה לעורכי דין, היה סגר, אמרתי, אני עושה מזה עכשיו קורס דיגיטלי. אמרו לי, את השתגעת, יעתיקו אותך, את לא נורמלית. זה הקורס אגב ששלחתי לך. נכון. בהתחלה מכרתי אותו, אחר כך נתתי אותו מתנה למי שעשה אצלי הפקה, ונתתי לך את זה מתנה מכל הלב. נכון. ואתה יודע, כמה השקעתי בקורס הזה. ראיתי, לילות לבנים. ראיתי. איזה הפקה ברמה של ראיתי, כאילו, הוליווד, זה היה כל כך בעבודה. כן. אבל, מה באתי להגיד, אבל איפה הייתי, על מה דיברנו? על השיווק בחינם שאת נותנת. על השיווק, בדיוק, נכון. השיווק בחינם הזה. קודם כל הקורס הזה, שנתתי חינמי, לא רק שלא העתיקו אותי, כי אי אפשר להעתיק באמת אישיות של בן אדם. נכון. אתה יודע כמה הפקות זה הביא לי? בטח. שההפקות עולות הרבה יותר מקורס. וזה אומר שהצלחתי לעזור לאנשים לפרוץ את החסם ולעמוד מול מצלמה ולדבר על המצלמה עד היום. נכון. אני לא מאמין, אם לא אתה ספציפית, אני יודעת שאתה לא, אבל אם בן אדם חושב בגישה, בא בגישה של יעתיקו ממני, אז הוא נהיה בונקר.
תני הבונקר, אתה לא נותן, נכון, אתה לא נכון, מקבל. תן, יש מספיק לכולם. נכון. אגב, אנחנו לא כולם גם הלקוחות המתאימים לנו. נכון, להבין שמישהו כזה, עזוב, זה לא בשבילך, תתקדם נכון. הלאה. אגב, אנחנו במהפכת ידע, זאת אומרת, הידע קיים. אבל אני מרצוני החופשי לא אדפדף בגוגל ואחפש איזה פסק דין על מקרקעין. אבל כשאני עוקב אחרי איזה מישהו, או עורך דין או משהו כזה, שהוא מלא את זה בסטורי, ואני כבר ככה מדפדף, ראיתי את ההוא אליי עם הכלב לסיבוב, והוא עשה ריצה, וואו, עורך דין מקרקעין, מה יש לו להגיד? בום. נכון. מבחינתי, למדתי משהו תוך כדי הבזבוז זמן הזה שעשיתי. אתה קיבלת בעצם בידור כשמהדלת האחורית האכילו אותך ובכלל לא הרגשת יפה, את לא זה. הכילו הרגשתי אותך את זה. בלימוד, לימדו אותך מהדלת האחורית אבל לא הרגשת. בדיוק, כי אם זה היה עם כותרת, פסק דין גם בסטורי היית מדפדף. נכון, אבל אם העורך דין הזה נראה סבבה, הוא נראה חמוד, הוא מדבר משהו מעניין, והאנרגיה נכון, שלו וזה, הוא בעצם לימד אותך ואתה לא הרגשת. נכון. וזה כל היופי בעיניי. זה היכולת לשווק בלי לשווק. אבל למה זה חשוב? אמרת על העידן החדש, וזה מחבר אותנו ל-AI. כי מה קורה עם AI? למה דווקא עכשיו בשנים הבאות הקטע של המיתוג האישי ברשת כל חשוב? כי אנשים ייכנסו ל-GPT ויגידו לו, אני, לאו דווקא יחפשו, אני רוצה עורך דין לרשלנות רפואית, יגידו לו, אני רוצה את עורך דין XYZ, את השם הזה והזה, תביא לי את עורך דין X, מה הפרטים שלו. זאת אומרת, אתה חייב לוודא שאנשים יזהו אותך, יכירו אותך, אנשים מהרשת, מהסושיאל או מהתקשורת, לא משנה, מכל החבילה הזאת של התדמית שאתה בונה לך, כדי שידעו לחפש, אחרת GPT ישלח אותו למי שבא לו. שיגידו אין לי פרטים על הבן אדם, וזה הכי באסה, פספסת ליד. נכון. אז אתה חייב ליצור נוכחות ברשת, שזה נכון. כתבות, סרטונים, עניינים, כל דבר מהיום שלך, זה יכול להיות מדהים. ואגב, עם העניין של ה-AI, בסוף, תראי, יש איזה מישהו שאמר, עוד מעט תיכנס לנייליסטיות, מכשיר כזה שעושה לקג'ל, 10 דקות בהסימה. אני חושב שזה לא יתפוס, למה? כי לרוב שהן באות לעשות את הלקג'ל, הן באות פסיכולוגית. הן באות לשחרר, וזה השעה של השקט שלהן. הן משלמות, הן יוצאות עם חיוך, והכל בסדר. המכונה לא יכולה להחליף את זה. בסוף כשאני בוחר ללכת לבן אדם, אני מוביל תהליכים בעצם, מגיע לבן אדם לרישיון, עם פחדים, עם חששות, אני מוביל אותו תהליך עד למצב שהוא עובר את הטסט. עכשיו, במקרה נגיד הכי טוב שיש, שהוא עבר טסט ראשון, זה 19 שעות שהייתי עם הבן אדם. אתה רוצה לשבת עם בן אדם ככה? זה לא כיף, זה לא מעניין. אתה רוצה לשבת עם בן אדם שיש לו שמחת חיים, בן אדם שלוקח דברים בקלות, בן אדם שיודע לפרגן, בן אדם שיודע להרים. הדבר הזה מדבק. ואם אתה כבר כזה, בן אדם עם שמחת חיים, ובן אדם מדבק, תראה את זה החוצה. תן לעוד אנשים. אבל איך זה מתחבר בעצם, אתה אומר, למכונות? כי אתה אומר, מכונה לא יכולה להחליף את הטאץ' האנושי. חד משמעית. למרות ש-GPT, אתה יודע, אומרים שהוא יכול להיות אחלה פסיכולוג, נכון. אחלה מטפל, צריך להיזהר ממנו, הוא קצת לפעמים מבלף, אבל למשל בתחום של עריכת דין, זה גם מאוד קשוח. מצד שני, בתיקים מורכבים, נכון. GPT לא יכול היום עדיין להחליף. תראי, בסוף יש את העניין הזה, אנחנו בסוף עושים עסקים עם אנשים. איך מישהו אמר, נדל"ן זה אנשים. כל דבר זה אנשים. בדיוק, כל דבר זה אנשים. בגלל זה, אתה צריך תמיד לדעת מול מי אתה הולך, מול מי אתה הולך לדבר. אתה בסוף לא מדבר לאיזה קיר, אתה צריך לדעת מי הלקוחות שלך, מי הקהל יעד, ליצור אחת התכנים שמדברים בדיוק אליהם, מתוך נקודה והבנה שזה לא יהיה כולם. ואתה תדע שאולי קיבלתי 2-3 לייקים לפוסט. עזוב, העניין של כמות לייקים. זה לא מעניין, תשמע, אבל זה יביא לך את הדבר המדויק. בדיוק, כי כמות לייקים, קודם כל זה נחמד לאגו וזה מאוד כיף, וזה מי שאוהב להשפיע והוא אוהב שקוראים ורואים אותו ושומעים את מה שיש לו להגיד, אז זה מאוד נחמד. אבל אנשים צריכים להבין, וזה אולי אחד אגב הכשלים של הרבה בעלי עסקים שהם נורא מרימים ידיים מהעניין הזה. למה אין לי הרבה עוקבים? למה אין לי הרבה לייקים? קהילה אדוקה מדויקת של הקהל הרלוונטי שלך, של 1,000 איש, יכולה להכניס יותר כסף מאשר קהילה של עשרות, מאות אלפי אנשים שהם אקראיים, רנדומליים, באו בשביל הפן, לא באו בשביל השירות המקצועי שלך. אני אתן לך סיפור אמיתי שקרה, זה קרה בחול אצל איזושהי משפיענית רשת שמצטלמת מדהים בבגד ים, ויש לה לדעתי משהו כמו 2 מיליון עוקבים. זה קרה, אני חושבת, לפני שנה, קראתי על זה, שזה קטע מטורף. באה אליה איזו חברה, איזשהו מותג שמוכר משקי בריאות, ואמרו לה, שילמו לה המון כסף בשביל לפרסם את משקי הבריאות, ואם הבגד ים מצטלמה עם משקי בריאות והיא שותה משקי בריאות, וזה נכשל. למה הקמפיין נכשל? כי לא הייתה לה קהילה אדוקה שבאה מתוך ערך משותף, ערכים של אורח חיים בריא, אני רוצה לשתות משקאות ירוקים. הערך הזה לא דיבר אליהם כמו תיקח את אפל,
תיקח את אפל, תיקח את נייקי, תיקח את הרלי דיווידסון, בסדר? כל המותגים יש הגדולים להם קהילה מאוד חזקה. שבנו קהילה. נכון. אלה, מה שהיה לזה קהל רנדומלי של בערך 2 מיליון איש, שבא לראות אותה מצטלמת בבגד ים, לא מעניין אותו משקי בריאות, ולכן הם דפדפו הלאה, הם לא באו במוד של לקנות. לעומת זאת, יכול להיות לך שיווק מאוד מדויק, יכול להיות לך פוסט עם 5 או 10 לייקים, אבל זה יגיע לבן אדם המדויק. איך אתה מגיע לבן אדם הזה? לדבר על מה שמטריד אותו, על מה שמציק לו, לתת לו איזשהו פתרון, בנישה הזאת שלו, שהוא נמצא בה, וזה כל מה שאתה צריך. נכון. בשביל לבנות אמון לאורך זמן, ויכולה להיות קהילה צרה. נניח, סתם דוגמה, עבדתי פעם עם עורך דין להוצאה לפועל, שמייצג נשים בהוצאה לפועל. הוא מייצג נישה בתוך נישה בתוך נישה, אז ברור שיש לו קהל אולי יותר צר, אבל ברגע שהתוכן מדויק כמו פינצטה, אתה לא צריך קהל מאוד גדול. אתה רוצה רגע לדבר אבל על העניין של מה לעשות, מה היית אומר למי שפתח היום עסק כאן ועכשיו? כן, תראי, בוא נגיד ככה, בן אדם שפתח עסק, קודם כל צריך להפיץ את הבשורה. נגיד, חבר'ה, אני כאן, פתחתי עסק, אני נותן שירות א' ב' ג'. להתחיל להביא את האנשים, ולתת להם את השירות הכי טוב שהוא יכול לתת. מה זה אומר? לצאת פרייר. אתה יודעת, הרבה אנשים אומרים, אני לא רוצה לצאת פרייר, מה אני אתן לו יותר, מה אני... אתה יודעת, אם אני אקח את זה לעולם שלי, מה אני אתן לו יותר זמן? מה אכפת זמן? אני נהנה עם התלמידים, כיף לי, טוב לי. אני לא מרגיש שאני עובד, הזמן טס. תלמיד שיצא מבחינתי עם חיוך מהאוטו, זה תלמיד שהוא שגריר שלי. בסוף הוא ילך ויספר לכל העולם על החוויה שהוא עובר. עזבי טסט ראשון, טסט שני, לא מעניין, יעבור גם טסט שביעי, ובסוף קונה לי מתנה, מעריך את זה, שעברתי איתו את כל הדרך הזאת. אני לא מוכר חלום, אני לא מוכר טסט ראשון, טסט שני, זה לא מעניין, אני מוכר תהליך. ואת התהליך הזה אני אדאג שאתה תעבור אותו בצורה הכי טובה שיש. אז קודם כל להבין באמת באמת מה המוצר. ואם אתה לא כל כך מבין, כי עכשיו אתה חדש בתחום, לך למישהו שכן מבין, דבר איתו, תשאל אותו. להיזהר ממי להתייעץ. בדיוק. להתייעץ רק עם מישהו אבל שבאמת... מישהו שאתה יודע, שאתה רוצה להגיע, נגיד סתם דוגמה, אני רוצה להגיע להיות אוטוריטה בתחום מסוים, אני הולך לבן אדם שהוא אוטוריטה בתחום הזה, אני בא אליו ושואל אותו, א' ב' ג', מה אתה יכול להמליץ לי? איזה דברים אתה יכול לתת לי טיפים? הוא כבר עבר הכל, הוא חווה הכל. המטרה שלי כרגע בתור בעל עסק מתחיל, זה להפוך להיות מומחה. להבין שיכול להיות טעויות בדרך, לקחת את זה בחשבון, ותוך כדי זה להתחיל ליצור נוכחות ברשת. אבל איך אנשים יבינו שאתה מומחה? כי אנשים, אגב, עוד טעות שאנשים עושים, הם אומרים אני מומחה. לא, עכשיו אם אני אגיד אני מומחית, א', אני לא אובייקטיבית, למה שיאמינו לי? ב', כולם אומרים את זה, זה הכי נדוש בעולם. זאת אומרת, ברגע שאתה מגלה מומחיות בלי להגיד אני מומחה, בדיוק. אז אנשים מבינים שאתה מומחה בלי שתגיד את זה. אבל אגב, זאת השאלה הנעלמת. כי מה אנשים שונאים ברשת? שמוכרים להם, נכון? פרסומות, אמרתם מקודם יוטיוב, נכון, סקיפ אד. אני חושבת שזה העניין של המומחיות, וזה גם העניין של, בעידן של היום, מי שמתחיל עכשיו, לעצור ולהבין, כמו שאמרתם, מה המוצר שלך או מה השירות שלך, ובאילו כובעים אתה נמצא. נכון. כי זה לא כמו פעם שעורך דין הוא היה רק עורך דין, או איש שיווק היה רק איש שיווק. נכון. אוקיי? אתה למשל לדעתי גם חצי פסיכולוג של התלמידים שלך. נכון. זאת אומרת, אתה מעביר, כמו שאמרת, אתה מעביר אותם תהליך. אתה לא מלמד אותם נהיגה. נכון. אתה מעביר אותם ממצב A שבו הם מפחדים להיכנס לרכב, למצב B שבו הם מרגישים בכיף להיות ברכב. נכון. אתה לא רק מורה נהיגה. זאת אומרת, אני למשל, אני עורכת דין, אבל אני קודם כל בעצם אשת תקשורת. אני גם אשת שיווק בסושיאל. זאת אומרת, יש לי את ההבנה, יש לי את הכובע של שיווק ברשת וכתיבה ברשת ואיך הקהל זה. יש לי את ההבנה של לראיין ווידאו ותאורה וכל הדברים שקשורים למדיה הוויזואלית. ויש לי גם את הכובע של עורכת דין, כשאני מתעסקת בתוכן משפטי, זה עוד ערך מוסף. אתה כאיש מקצוע, מי שעכשיו מתחיל היום, צריך להבין שהוא צריך 2 כובעים. ולכל אחד יש 2 כובעים. נכון. מבחינתי גם לכל אחד יש, נגיד אולי יכול להיות מישהו עם רקע פיננסי, שעבד לעבור בייעוץ מסוים. אני למשל מכירה אגב עורך דין למקרקעין שהגיע מפיננסים, אז יש לו את הרקע הזה. אני מכירה מישהי שהגיעה מבנקאות ועברה אחר כך לתחום אחר, אבל זה משהו שמלווה אותך. נכון. אבל תמיד לבוא מנקודת ההנחה וגם לא לצפות שבגיל 22 תדע מה אתה הולך לעשות כל החיים, כי אתה לא. נכון. תן לעצמך לצמוח בתוך התקופה הזאת, וכל כמה זמן לעצור ולשאול מה עשיתי, איפה אני רוצה להיות בעוד חודש, חודשיים, חצי שנה, ולטפוח לעצמנו על השכם, כי זה נכון. לא הוגן מה שאנחנו נכון. אומרים, כאילו זה הכל נשמע קל. נכון. לא, זה מאוד קשה. זה לא תמיד קל. נכון.
ויש תקופות יותר חלשות גם. שאתה חייב להזכיר לעצמך, ממש להגיד, אוקיי, מה עשיתי? איפה התקדמתי בשנה האחרונה? נכון, נכון, זה נורא קל לרדת על עצמנו. נכון. לא, אבל אני אגיד לך מה, גם בתור בעל עסק, אתה עם כל הלחץ הזה שיש עליך, ויש לך הרבה מאוד אחריות. אם אנחנו רואים בתקופה האחרונה את כל התביעות הייצוגיות, נגיד דרך החוק שאין לך באתר ככה, אין לך ככה, כל מיני דברים, מההנגשה, הפרטיות. ההנגשה וכל אוקיי. מיני דברים, כבעל עסק יש לך הרבה מאוד אחריות על הראש. כן. אני חושב שבן אדם צריך להקיף את עצמו באנשי מקצוע הנכונים. כן, אבל זה אני גם מסכימה איתך, חשוב. אבל הבעיה שבן אדם בתחילת הדרך סופר שקל לשקל. זה גם נכון, אבל הנה, אני נגיד היה לי אותך, התקשרתי לך, ריבי תקשיבי א' ב' ג', חמוד. ואני חושב אבל לא כולם כאילו... יפה, אז תמצא לך את הבן אדם הזה. בסוף, תשמעי, אני יודע שיש לי אותך, שיש לך את הידע, ויש לך את הניסיון, מתקשר, אומר לך, תשמעי, ריבי א' ב' ג', יש קרייסס, בום, פתרנו אותו, הכל בסדר. בסוף שיש לך את ההתחלה ואת הלחץ, אתה צריך עוד מישהו שייתן פה את האינפוט שלו, את הזווית הנוספת, תתייעץ. אתה נוגע פה בלא נעים לי. נכון. כי אתה, כמה שאתה בחור נחמד ואתה מותק, אוקיי? ואתה מפוקס. אתה יודע, יש לך את האיזון הנכון שאתה לא מתבייש לשאול. נכון. כי יש אנשים שהיו יושבים בצד ולא שואלים. נכון. עכשיו, במקרה פנית אליי ואמרתי, מגניב, בטח, אני אוהבת לעזור, זה כיף לי. נכון. אני אגב, הרבה זמן עזרתי בחינם לעורכי דין, עד שיום אחד בן זוגי אמר לי, את לא חושבת אולי לגבות תשלום על מה שאת עושה? כזה, מעניין, רגע, בעצם, זאת עבודה, אני אשכרה עשיתי את זה, נכון, לא הרגשת את עובדת. אני עושה את זה נכון, בכיף, כאילו, נכון. נכון, זאת עבודה. אז אני בכיף אוהבת לעזור, וברגע שאין לך את הלא נעים, ואתה לא מתבייש לשאול, כבר עשית את הצעד. אז הנה, נתת פה טיפ לאנשים, כמו בשיווק, בלי לעשות שיווק, תעשו את העבודה שלכם ברמה הכי טובה שאתם יכולים, שאתם נהנים ממנה ושאתם אוהבים אותה, ברמה שאתם לא תרגישו שאתם עובדים, הסביבה שלכם ירגישו בזה, קל לראות מי עושה את השווארמה הכי טובה בעיר. הוא מקפיץ את הכדורים ונהנה ממה שהוא עושה והכל, וזה מדבק. בסוף האנרגיות שלנו והעבודה שאנחנו עושים אותה מאהבה, ולא, הגעתי לעבודה, איזה באסה, מה, עוד פעם לפתוח מצלמה, עוד פעם לעשות. רואים את זה. רואים, מרגישים את זה. כמו שחיית טרף בג'ונגל מריחה פחד, הקהל מריח שלא בא לך. נכון. הקהל מריח שאם בן אדם נואש ללקוחות והוא נואש לסגור, מרגישים את זה. לגמרי. מרגישים את זה בבית. אגב, גם השיווק. גם השיווק שהוא תחת לחץ, בטעויות. לא, אני אומרת שבשיווק, אם בן אדם הוא בא, הוא משווק בשביל, כי אמרו לי לעשות, כי יועץ השיווק שלי אמר לי להעלות את הפוסט הזה היום, מרגישים שזה לא בא לך ממקום אותנטי. אגב, פרסום רע או שיווק רע זה משהו שקיים לדעתך? אני חושב שכן. תראי, יש למשל, אפשר להגיד, נגיד קניה ווסט, הבן אדם עשה שיווק רע מאוד, סתם לקחתי אותו פתאום, קפץ לי כזה לראש. אדם אומר דברים אנטישמיים, וחושב שהכל טוב, וואלה בום, הוטל לו 1 ומשהו מיליארד ביום, כאילו חוזים. עכשיו, יש לבן אדם את המותג שלו, את האני שלו. בסוף אתה בעל עסק, אתה בעצם אוטוריטה בתחומך, אתה לא יכול מחר לבוא ולעשות דברים שהם נראים דפוקים. אבל אנטישמיות זה באמת משהו, נגיד, באמת... זה חריג, אבל... זה הארדקור בקיזון. כן. השאלה אם יש דברים שהם ביום יום, כי אתה אומר, אנשים חוששים נורא ממה יגידו. תראה, אני רואה בתחום... יש דברים יותר, נגיד, מתונים לאנטישמיות, שיכולים ליצור את זה? כן, אני אתן לך דוגמה לגביי, בסדר? בתחום שלי, הרבה מאוד מורים עכשיו נכנסו לעשות שיווק בטיקטוק. עכשיו, שיווק בטיקטוק צריך לדעת מאוד מאוד להיזהר איתו. למה? אם אתה חס וחלילה מעלה סרטון עם תלמידה, שעשתה איזה פדיחה, לא תשתשת את הפנים, הוצאת אותה באור לא יפה, כי אתה התמכרת ללייקים. עכשיו יש לך עבודה, העסק שלך קיים, יפה, אז צריך מאוד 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 להיזהר מזה. כבעל עסק, אתה עלול להיות חשוף לתביעות ולדברים לא טובים, צריך לדעת איפה לעצור, איפה להגיד לא. תמיד בשיווק, לדעת שאתה עושה אותו נכון. אגב, אם אני עכשיו מתלבט או משהו, בום, שולח לך הודעה, ריבי, תתני רגע מבט, בסדר, סבבה, שולח לאוויר. אבל לא כל אחד יכול לעשות את זה, ותחפשו, תעשו רגע חושבים לפני זה. תקשיב, אפשר, כל אחד יכול לוודא לפני שהוא מעלה, בדרך כלל, ואם אתם לא פתוחים, אז באמת לכו לעורך דין שמתמחה. או שיש ספק, אין ספק. אבל בגדול, תראה, אני חושבת ששיווק שהוא טוב, הוא בכלל לא אמור להיות בגבול הדק של לשון הרע לצורך העניין, כי אתה במילא בא לפרגן, יותר נכון, אתה בא בעצם לתת ערך לקהל. נגיד, אצלי השיווק הוא לא, אף פעם לא היה על גבול הדיבה, כי אני קודם כל לא מעלה תמונות של אנשים בלי לאשר שהם מוכנים, אתה יודע, כן. כאילו, בעיניי זה בייסיק, אבל אני חושבת שברמות היומיומיות, בעלי עסקים צריכים להבין ששיווק, מתי הוא יכול להזיק להם, כל מה שפוגע באמינות שלהם, במקצועיות שלהם, ביושרה שלהם, ולפעמים גם חוסר
תגובה, זה שיווק לא טוב. למשל, לפני נכון, איזה שנה או שנתיים היה איזשהו בית עסק שעושה הפקות לעסקים, והייתה לקוחה שהתחננה לבטל הפקה מראש. זאת אומרת, ההפקה, היא סגרה את ההפקה, שילמה את הסכום, 10-15 אלף שקל, לא סכום שתגיד שהעסק הוא היה קורס מזה, ועדיין לא צילמו. היא התחננה לבטל, ואף אחד לא ענה, ואף אחד לא חזר אליה, וזה עסק שעושה שיווק מאוד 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 חזק. ורואים אותו בכל מקום, וזה נהיה ויראלי, היא כתבה על זה, וזה התפוצץ ברשת, נכון, ואותו עסק, במקום להגיד וואלה, צודקת, מצטערים, להחזיר לה את הכסף ושחרר אותה, מה עשו? שתקו. וזאת הייתה טעות עוד יותר גדולה. זאת נכון, אומרת, לפעמים שתיקה היא גם שיווק רע. תדעו לגמרי, מתי לדבר, תדעו אם יש לכם איזשהו משבר, איזו בעיה, מתי בעצם לשים בצד את האגו נכון. ולהראות אנושיות ולהודות שטעיתם, להגיד, כי זה בדיוק, מה שאנשים להגיד מחפשים, טעיתי, נכון, כי אנשים טועים, כולם טועים, גם אתה ואני כולנו טועים, נכון, ואז אנשים מזדהים עם זה שגם אנחנו טועים, נכון, אף אחד פה לא מושלם. תרדו מהעץ וכן תגיבו, כי כן שיווק יכול להיות רע, וזה נכון שבעוד שנה שנתיים מי יזכור, אבל האמת שיש דברים שפוגעים במוניטין נכון, שאחר כך קשה לתקן, זה בגדול. אז בדיוק. כאילו יש גם את הכיוון ההפוך, של נגיד חברה שיצרה, שלקחה את הקרייסס שקרה כביכול איתה, ומינפה אותו, נגיד שהיה את השוד של התכשיטים הגדול בצרפת, אוקיי, עשו כן, את זה כן, דרך מסעית עם איזה חברה, עם מעלון, אז הם עשו מזה פוסט מאוד מאוד ויראלי, והם ניצלו את המומנט הזה של מה שקרה, כאילו אנחנו אמינים בתחומנו, וזה אגב תפס מדהים. גם עם המנכ"ל בהופעה של קולפליי, נכון. עם הפרסומת אחר כך עם גוונת פלטרו, שזה היה כאילו אז גאוני. כן, כן. ניצל את זה. אז תמיד, תראי, בסוף הקיצוניות לא טובה, לא לפה ולא לפה. צריך לדעת מה הגבולות גזרה, להתנהל בתוכם, ולהביא את הזווית המעניינת, את המשהו המצחיק, את המשהו המעניין. ובסוף, תשמעי, זה מתחיל מזה שאני מבין מה אני נותן, מה אני עושה, ומה הגבולות גזרה, כמו שאמרנו. בסוף, אתה חייב לתת את השירות הכי טוב שאתה יכול, להראות אותו לעולם. גם, בעיניי צריך גם לדעת מתי לעצור. זאת אומרת, אם אתה קולט שזהו סבבה, אז זה בסדר גם לא לעלות ניסוי פוסטים. וטעייה, אבל ללמוד תוך כדי. בדיוק, בדיוק. פתאום אתה קולט שעבד לך ככה, עבד לך ככה, אנשים יותר אוהבים את הנישה הזאת, הנישה הזאת. הרבה פעמים אנשים מפחדים להתחיל, כי הם, את יודעת, הם אוהבים סדר בראש, מההתחלה ועד הסוף. אין סדר בראש. זה רק בראש שלכם הסדר בראש. יפה, זה תוך כדי אתמול, תלמדו. אתמול מי אמרה לי, אני לא קונה דירה, כי אני לא יודעת מה יהיה, ופה, וטילים, ואיראן, אמרתי לה, יש חישוב סיכונים, אולי יפול סטרואיד ויהרוג את כולנו, את לא אני יכולה לדעת. קיוויתי שהיום צילומים הזה לא יבטל, אמרתי כל יום בוא נראה מה קורה בחברה. כן, את יודעת, יש חישוב סיכונים שסבבה לעשות אותו, גשם, עניינים, כך מטריה, הקוד, אבל אם יפול עלינו טיל, אין לי איך להתכונן לזה. ולכן אני אומר, צאו לדרך מתוך ידיעה שיתכנו שינויים בדרך. אתה לא תדע הכל מראש. אתה תשתנה, תלמד, תשתפשף, תתחדד, תכיר אנשים בדרך שיעזרו לך ויתמכו במטרה זה הזאת. גם מה שבונה אותנו כבני אדם. לגמרי. אמרת הטעויות והדרך והניסוי וטעייה, דווקא זה שלא הלך לנו הכל חלק, כמה טעויות עשיתי בדרך, כמה נכון. לא שמעתי, זה בנה אותי. אתה נכון. מבין? אז כאילו לא לחשוש מהדרך הזאת ולטעות תוך כדי עשייה. תלמדו תוך כדי עשייה. בדיוק. זו- מי לא טועה? מי שלא יוצא מהבית. נכון, האמת תקוע בבית. שהוא טועה, והוא גם, האמת יפה. הוא בסופו של דבר כן טועה, כי הוא לא עושה כלום. נכון. זה כמו שאני אומרת על זה שאנשים מפחדים ממה יגידו. אז אני אומרת, מה יגידו? אז תשב בבית, אל תעשה נכון. כלום. אבל גם אז יגידו, נכון. למה אתה יושב בבית? נכון. אז כאילו אין לזה. זוהר, אתה מאמין שעברה שעה? מטורף, תקשיב, זה ואנחנו, טס. אז מסר לסיום, מה את רוצה להגיד? שהיה כיף לדבר איתך. גם היה אני. כיף לפגוש אותך. מאוד יכולת נהניתי. אני צריכה למסגר אותך בדמיון שלי בפריים ורטיקלי, אחרת זה לא הגיוני. וואי, תקשיבי, קודם כל מרתק. זה היה יציאה מאזור נוחות בשבילי, כי אני לא רגיל לפודקאסטים, עניינים. אני מדבר מול מצלמה, אבל זה משהו שהוא חדש לי. אז הנה, זה כבר לא חדש לך. זהו, עכשיו אני כבר זה. זהו, עברת את טבילת האש. אז תודה רבה על זה, זה מדהים. ונגיד לחבר'ה, חבקו את הכישלונות, תצאו ותעשו, אל תפחדו לטעות, והכל בסדר.